אנחנו אומרים שלום לקובי זוארץ. שלום. נעים מאוד. אני דווקא רוצה להתחיל ממשיך לשמור על זכות השירה. אתה כותב, שיר פצצה. חייב ומהר פה לכתוב שיר פצצה, כבר שעות ששותק מאבד תאוצה. ואם ככה אמשיך, לי תרד התפוצה, שוכחים כאן מהר בעיה נפוצה. אז קבלו ברכתי זאת בשעת יקיצה, כל צרה שתגיע היום לקיצה. שהטוב יתקדם אליכם בריצה, שתתחיל השנה אצלכם הפריצה. רק מפאת כרגיל לשוני לא קצוצה, ונפשי ממלחמת קיום רצוצה. אם תפסה הברכה ומצאתם מוצא, צרפו גם אותי עמכם למבצע. מדהים אחי. כאילו מאיפה זה בא בכלל? לפני שנתחיל הסיפור שאנשים אפילו לא יודעים על מה אנחנו הולכים לדבר, אבל בטח אתה מוכר למעלה ממיליון צפיות, אבל תכף נדבר על זה. מה? מאיפה זה בא? זה פתאום בא, זה בא בגיל מאוחר, בגיל 40. זה פתאום הבנתי שאני יודע לכתוב בצורה כזאת. גיליתי שאני יודע לכתוב, ומשם זה רץ, זה התחיל לרוץ מפלאפונים, מסמסים לפייסבוק, ומהפייסבוק זה כבר הגיעו הצעות, למה אתה לא עושה ספר, ספר, ולא עשיתי ספר. וזה בעצם ממשיך לשמור, זה הספר השני. ואיפה אפשר למצוא את הספר, חוץ מרכישה דרך האינטרנט? בספרים, בסימצקי. אפשר תמיד למצוא אותו, זאת אומרת, ממשיך לשמור על זכות השירה. כן, גם אם הוא לא נמצא שם, כי יש עכשיו... ביקוש. לא, יש להם כמו בסימצקי, בכל הרוחנות הגדולות האלה עכשיו, אין להם תיצוגה, אתה מזמין ומביאים. בגלל שזה... כן. זהו, אז אפשר להזמין אותו בסימצקי, בצלם בספרים, או שהוא כבר שם. ואפשר גם מי שרוצה גם מחול להזמין דרך האינטרנט. כל, בטח. יש גם את המהדורה הדיגיטלית. בנוטבוק, נוטבוק, אפשר, אין שום בעיה. אז מצוין, אנחנו גם נפרסם את הלינק למטה, אבל אני מחזיר אותך שנתיים אחורה. אנחנו לפני יומיים מקבלים עשרות פניות, כי יש לנו פורום מאוד מאוד מוכר, פורום חולון לתושבי חולון, ובפורום הזה מתייגים אותנו, אומרים לנו, הצדיק מחולון. עכשיו אנחנו רואים את הסרטון ואנחנו רואים צדיק. כאילו לך זה ברור, לי זה ברור, אבל... כשאתה שאומר צדיק, אתה מבין איזה אחד עם מגבל וצדיק, לא. זה לא, זה יצאתי גבר. נכון, אני אומר... תקרא לזה ככה, אבל צדיק. אני אגיד שהתוכנית שלך אין לך צדיק, אז קוראים לזה צדיק. אז בסדר, אז בואו מי שלא ראה את הוידאו, בואו נראה את הוידאו ומיד נחזור. ככה, איך אתה יכול לעשות את זה? אתה הבעל בית שלי, אתה לא אמור לזרוק אותי לרחוב. ליז, נתקי ודברי איתו, נתקי. עוד פעם הוא ניתק אותי, עוד פעם. הבעל בית שלי זרק אותי עכשיו. איפה, מאיזה בית? איפה הבית שלך? פה, החליף לי את המנעול. לא, ואיפה הוא? וגם צריך שלם לא. 3,000 שקל. אני איחרתי בחודש וכבר זה קרה לי ואני תמיד משלמת בזמן, אני חוזרת לעבודה. זה לא קרה, הילדים לא כלום? לא, עוד מעט הבן שלי חוזר מהבית ספר, הוא יראה את כל הדברים שלו, מה אני אגיד לו? איפה הוא נמצא על הבית? הוא נמצא על הבית. הוא נמנתק לי כל הזמן. כמה צריך לתת לו? שלושת... אם אני אביא לך עכשיו 1,500... מה פתאום? לא, אני לא לקחת. לא, אני אסדר עכשיו על 500. תביא לי אותו. איזה בחור מדהים. תני לו שוב את הטלפון שלי. את עובדת? אחרי זה איך להסתדר? יש לי שתי עבודות. אז תנו מה הבעיה, תביא לי אותו. שנייה, גלעד קוראים לו. הנה, אני החייקתי. ככה עושים דברים החוצה? פשוט באתי, הוא אומר. כן, שלום. שלום, עם מי נדבר? עם גלעד. גלעד, שלום, מדבר ידיד של ליז. כן, ואיך אני יכול לעזור לך? אני הבנתי שמגיע לך 3,000 שקל, נכון? נכון, איך אתה קשור אליה? אני לא קשור, אני עברתי ברחוב וראיתי ילדים אלה צריך לחזור מהבית ספר ויש דברים בחוץ. ובצב שלי יותר גרוע משלה, בוא אני אתן לך עכשיו 1,500, אני אסדר לך תוך חצי שעה 1,500, תחזיר אותה לבית, עוד יום למעלה אני אסדר לך. אבל היא חייבת לי 3,000 שקל. 3,000 שקל, בוא תיקח עכשיו 1,500, תוך יום יומיים אני אסדר לך עוד 1,500. לא זורקים ככה עם צעצועים ילדים, צעצועים של ילדים יש ברחוב. תן לי 5, בוא לפה עוד 5 דקות, בוא תיקח מזומן. תחזיר קודם, תחזיר אותה שהילד לא יראה את התמונה הזאת. אבל תשמע, אני לא רוצה צ'ק ערבון. אני אתן לך, לא אתן לך ערבון, לא אתן לך ערבון, אני אתן לך כסף מזומן. בוא תיקח 1,500 שקל, עכשיו תפתח את הבית, תחזיר לה את הדברים. אחרי זה נשב ונשבור את הראש. אני אדאג לך עוד יומיים, אני אדאג, אפילו היום, בוא אני אדאג לך. הוא יחזיר לך כסף, אני לא לוקח לך כסף, אתה לא מכיר אותי, אין מה. אל תקראתי. תשמע, אתה אומר לי עכשיו 1,500, ואני לא יודע אם היא תשלם לי עוד 1,500, עזוב. ואם היא לא תביא עוד 1,500, מה? אז אתה יודע מה? כמה זמן תוכל? בוא תקרא את הבית, אתה 3,000 שקל, בוא. שלפני שאלה תגיע במצב, בוא תעשה את הבא. לפני, מתי מגיע את הבא? נורי. תעשי טובה, תתקשרי לארז שיבוא ללמוד עם שתי חברים שיבואו לעזור לי רגע, להרים כמה דברים לפח דירה. שארז יבוא לך, אני אקרא 56, ביי. הלו, אתה עוד רבע שעה 20 דקות, מה לוקח במקום 3,000 שקל? אם אתה אומר, בסדר. בסדר?
ואני איתה אשבור את הראש, ואני אסתדר איתה, לא בא, לא בא. אלא תסתובב הגלגל, היא תחזיר. בוא, המצב שלי יותר חמור משלה, אבל שהדברים שלי עוד לא ברחוב, בוא. אין מצב. תעשה טובה לפני שהילד יחזור מהבית ספר. תעשה טובה. מתי הוא חוזר? באיזה שעה הילד חוזר? יש עוד חצי שעה. יש חצי שעה, אל תאחר, רבע שעה תבוא בדיוק. רבע שעה אתה אומר? אתה יודע מה? אני מגיע. תודה, ביי. ביי ביי. ביי, בוא תוכל לסדר את ה... איפה הבית? בסוף שבוע זה יהיה בסדר להחזיר לך את הכסף? גם בסוף שבועיים, ואל תחזיר את הכסף. תחזיר לי 100, 100, 100, 100, 100, או אל תחזיר את זה. הכל בסדר, זה לא עבור. אני... לא נחסיינים של הדברים של הילד. הטלוויזיה הכי חשוב, הוא עכשיו רואה את... הדברים של הילד. הכי חשוב גם של הילד. כי הוא לא, הוא בא, הוא רוצה את הטלוויזיה שלו. בסדר. שם בשביל, עד הסוף. ממש תודה לך, איך קוראים לך? זה, לכזה דבר, אפילו בחלומות הכי ורודים שלנו לא ציפים. איזה מנג', איזה בן אדם. רגע, רגע, הנה זה אני אעזור. אחי. אלן. אלוף העולם. נורית, תביא שתי בקבוקי שתייה, תבואי לאחר כך 56. מה? אתה לא יכול משהו גם? אתה איש יקר. הסיטואציה הזאת הייתה מצולמת. אנחנו ביימנו, היא שחקנית שלנו. היא שחקנית, אתה אמיתי. וזה מה שחשוב. אתה אמיתי לגמרי. ותגיד, מתי היה ברור לך שאתה לא נותן לסיטואציה הזאת לעבור לי? שראיתי את הרגש שלהם, שאתה... את הרגש של התצועים. הרגש של התצועים, טוב. התכוונת לשלוף 3,000 שקל? במקרה. ואני צריך להעביר אותם, במקרה, תספור. תספור. עזוב, אני... תספור. למה אתה מחזיק 3,000 שקל? כי אני צריך להפקיד זה למקור אחר, כאילו, אמרתי שם שלא יודע, לא חשבתי לוחם להכיר שם. קודם כל, להכניס את השאלת דור, מבית ספר בירי. שאלת דור, מבית ספר בירי. אתה יודע, אמרת לי, כשהייתי גלעד, אמרת לי, תשמע, לא קל לי בעצמי. זה... ספר לי, ספר לי משהו עליך. סופר, יש לי ספר. מתפרנס מכתיבה? לא, לא מתפרנס מכתיבה. מתפרנס מדברים אחרים, כרגע לא עובד. 3 חודשים כבר לא עובד. אני מבין שבשבילך להוציא עכשיו 3,000 שקל ולתת לה, כשאתה לא בטוח שהכסף יחזור, זה לא עניין פשוט. בוודאות שהכסף לא יחזור. אז קשה לך. מה זה קשה לי? אני אומר לך, אני מוכן להתחלף איתה עכשיו, אבל פי תחלף איתה 3,000, אני מוכן הפוך. תני לי את הציוד, קחי את שלי, יש לי 3 ילדים, 3 נשים, יש לי מלא ציוד של ילדים, קחי. הנה יעקב. יעקב, תראה מה נהיה. זה החבר'ה שהגיעו? זה החבר'ה שהגיעו לעזור. אלה. אמרתי שתגיד שם שבאו לעזור. איזה יופי. זה אלה שבאו לעזור. איזה יופי. באתי להרים את הדירה. תראה מה נהיה. לי אישה מסכנה להרים את הדברים. לא, הנה, בסדר. לא, לא צריך מנות. לא. שמע, קודם כל זה הייתה חוויה לפגוש אותך, אבל מה ש... באמת מרומם את הנפש, זה ההחלצות שלך. תשמע, זה היה משהו פנטסטי. זה בשנייה, אתה יודע? לא יהיו. אתה עושה את זה בשנייה, כאילו, תדעו. תודה, אה? לקחנו קצת אוויר, נרגענו ו... מה אתם הייתם עושים? אז מדהים. אתה בעצם, בוא תספר לנו, אתה עובר ברחוב חנקין, אתה נתקל בסיטואציה הזאת, ובוא תגיד מה קורה מאותו רגע. אני לא עובר, אני נכנס להפקיד בדואר, משהו ל... כסף, למישהו שביקש ממני להפקיד, נתן לי כסף, זה ממול. מישהו בשם חבר שלי טוב שנפטר, יעקב, נתן לי להפקיד סכום מסוים, עברתי עם הסכום הזה ממול לדואר, באתי להיכנס לדואר, קיבלתי שיחת טלפון, לא רציתי לענות בדואר כי יש מלא אנשים, אז התחלתי לדבר בחוץ, סטיתי טיפה שמאלה, פתאום ראיתי לידי אישה לדבר בטלפון, מדברת עם כמו מישהו, תעזור לי, תרחם על עצמה. ניתקתי את השיחה שלי, ואז נכנסתי לסיטואציה איתה, ושם כבר, משם כבר, תראה. מדהים, כאילו, למעלה ממיליון צפיות. כן. מה ששבר אותך, שאתה רואה ארגז של צעצועים בחוץ, ואתה אומר, די, עד כאן. אני פה לא יכול להבליג. זה לא, זה לא, זה המכלול של הכל ביחד, כולל החיים שלי בפנים. הכל ביחד, שפוצץ לי באותו רגע, זה מה שקרה שם. ראיתי, אמרתי, אני, היה לי כל כך בצרות בלהראות 3,000 שקל, והאנשייה הזאת תלת בתוך הבית, תהיה בתוך הבית. הילד היה צריך לחזור יומה ב-12 בצהריים, שעה 11:30, כל הדברים שלו בחוץ, בובה בלי ידיים, או ככה אמרתי, אתה רואה ילד מסכן, כאילו, שלא ילד כדור מפונצ'ר, הם עשו יופי יופי של עצמם. אפילו פיזרו עניים בחוץ, שבשביל האווירה, כן.
אתה פתאום רואה את חיים לכת מגיע, עדיין ראית בסרטון רואים, לא נופל לך הסימון שזהו. לא, אתה לא יכול, אתה לא מולה לך בחיים כאילו איך ש... הוא מדבר איתי, וכמה שניות ראשונות אני רואה שזה חיים לכת, אבל אתה לא... אתה לא מקשר את זה לסיטואציה. פתאום שהרחוב היה ריק, פתאום שחיים לכת בא, התחילו לרוץ צלמים מכל הכיוונים, עם המצלמות עם השערות האלה. אז מצד לצד, אז כל הרחוב נהיה, ואז, אתה כבר, הבנת, אי אפשר לחלק את זה לרגעים אפילו, הכל קורה לך מתערבב במכה אחת. מדהים. מה אתה לוקח מהסיפור הזה, מה שאנחנו רואים ביומיים האחרונים, זה פשוט מטורף, מטורף. כמות הבקשות החברות, השיתופים, אני לא יודע, עשרות אלפי שיתופים, זאת אומרת, זה הזוי. מה אתה לוקח? עברתי דודו אהרון. כן. זאת אומרת, אני מאמין בחוקי היקום, אתה עושה טוב, אתה עושה את זה מכל הלב, אתה מקבל בחזרה. ובאמת, כאילו, אם בזכות זה, קודם כל, אנשים גם כן יעשו מעשים טובים, יהיו יותר פתוחים לסביבה שלהם. אז בואי נספר לך מה עשה לי הכי טוב בכל המקרה הזה. עזוב את כל ה... שזה כיף, שאתה הולך ואתה מזוהה ואתה מוכר ואתה עשית מעשה טוב ולא... אתה מוכר גם... הכל יופי. הרגעים הכי קסום בדבר הזה, זה שפתאום מישהו מתקשר אליי, אומר לי, מה העניינים, מה שלא... הוא ראיתי את ה... הוא אומר לי, שמע, אני בזכותך היום הבנתי סכנה, ואמר לך שהיה גם כן. מדהים. ועוד מישהו מתקשר, ועוד מישהו רושם לי, אני עשיתי ככה וככה, ועוד פעילו אנשים עושים תחרות על הטוב, כאילו עושים תחרות איתך על כאילו... לא תחרות, כאילו... תראה, אני גם עשיתי, תראה בנו יופי, וכאילו זה שווה את כל ה... זה השכר האמיתי. כן, זה ה... מישהו מתקשר אליי, נגיד לי שהוא העביר זקן מעבר חצייה. בסדר, פעם לא מתקשרים שדברים אחרים. אז זה היה, כאילו, זה השכר האמיתי שלי. זה השכר האמיתי. כל השאר זה כיף, אבל זה יופי, אבל זה אמיתי. אני חושב, קודם כל, המעשה הוא מדהים. אני הייתי עושה בדיוק אותו דבר, ומדהים מה שעשית. ואני חושב שהמתנה, החזרה שהיקום שלח לך, זה החשיפה של עשרות אלפי אנשים, באמת. אתה יכול להגיד מאות אלפי. למאות אלפי אנשים, כי הסרטון כבר למעלה ממיליון צפיות. השירה היא פשוט מדהימה, היא כיפית, היא כלילה. אני פשוט, אני קראתי את זה ואני פשוט התמוגגתי. אז אני חושב ש... אני כותב את החיים בלי... בדיוק. בלי, לא חוסך במילים, אם יפה, אם המילה יפה, יפה, אם היא לא יפה, לא יפה. אבל אתה תבין כל מה שאני רוצה להגיד לך. זאת אומרת, מדהים אתה איך בכלל, אתה כתבת איזה משהו שממשיך לשמור על זכות השירה, מתוך כאב, מתוך שמחה, מתוך הרבה מאוד סיטואציות בחיים. יש הרבה דברים בפנים, יש דברים עליך בפנים. מדהים. כן, יש דברים שהם עליך בפנים. קל לך להזדהות עם הדברים האלה. כן. אז בעצם אתה לא האמנת אפילו שתוכל להגיע עם הספר הזה ביום הכפר הגלובלי, לכל מקום ברחבי העולם. אתה מקבל פניות היום מחוץ לארץ, ארצות הברית. אני מקבל פניות מכל העולם, בקשר לכתיבה ולספר, תמיד האמנתי, כי אני כותב לא כותב רגיל, פה אני מרשה להרים לעצמי טיפה. לא, רואים את זה, רואים את זה. אני לא כותב רגיל, כמעט, יש לי מכל מגזר מתחבר אליי, מי... דתי, חילוני, לנרקומן, לעורך דין. מכל, תראה את הפייסבוק שלי, לפני המקרה שלי, אז זה, גם שנתי כאן, תראה. מכל מגזר מתחברים אליי. אני כותב לכל הכיוונים, אני כותב בשפה שכולם מבינים, אני כותב בכל ה... ידעתי שאני אגיע, בטח לא בעוצמות כאלה, ובטח לא בכמות כזאת, ובבום כזה, כן. אבל זה כל היופי, חוקי היקום, שאתה עושה משהו, וראינו בסרטון כמה ענווה, צניעות, פשטות, לנתח את המצב בצורה קרה וברורה ולפעול, אני מאמין, אני חושב שזה דבר שהוא מדהים, וזה באמת אולי שווה להגיד לכולם, חוקי היקום, איך היקום אמר, אוקיי, אתה מוכשר בתחום הכתיבה, אתה כתבת משהו מדהים, איך אנחנו לוקחים וממנפים את זה קדימה. זאת אומרת, מאות אלפי אנשים, בזכות מקרה מדהים שעשית, שמבחינתך הוא מראה... כן, יודעים על מה אני כותב. יודעים על מה אתה כותב היום. נכון. וזה חוקי היקום. זה חוקי היקום, בדיוק ככה. קובי, מה נאחל לך? מה... איך אומרים? חוץ מלהמשיך לעשות דברים טובים. לפעמים צריך, אתה יודע, קילומטר של שכל לא שווה חצי מטר של מזל. אבל אתה יודע, זה גם עבודה קשה, זאת אומרת, זה משהו שהוא טבוע בך, זה לא ש... כן, שאני כבר כותב, וכותב לכולם, וכותב בשמות לפרטי, וכותב לאירועים, וכותב, אני לא אף פעם לא דורש, אני אוהב את זה, אבל אני חושב שהגיע הזמן, כן, הגיע הזמן. אז אולי באמת זה בשם. קובי זוהר, את הצדיק שלנו מחולון. כל פעם צדיק. תודה.